יש איתי בחור על הקו שאין לו בלמים ברכב, אני יכולה לחבר אותך אליו? כן, בוודאי. הלו. שלום לך, עם איזה רכב אתה? קאיה. עם קאיה, ואין לך ברקסים בכלל? לא, אני נכנס לשולית באזור הצפית וכמעט שקעתי ואין לי ברקסים בכלל. כשאתה לוחץ את דוושת הברקס, מה קורה? כלום. תשלב להילוך ניוטרל, אתה יכול? כן. יופי. תרים לאט לאט את הידית של הברקס, אתה יכול? לאט לאט, להרים ולהוריד. הרכב מעט? כן, כן, הוא מעט. יופי, תמשיך, תמשיך, תמשיך עד שיעט, שהאוטו יבלום את עצמו מעט. מה המצב שלך? איזה מהמהירות? עצרתי לגמרי. יופי, מצוין. אני נכנסתי פה לתחנת דלק. לתחנת דלק? כן. יופי, לעצור שם, לא לזוז. הלו. אתה בסדר? נרגעת? בסדר, קודם כל תרגע, תנשום, אני יודעת, עברת קצת משהו מלחיץ, יש לך מים, מישהו שאתה יכול לחייג אליו שיבוא להיות איתך? בסדר, תמתין, יש ניידת כרגע מעודכנים לגבי זה, תהיה רק זמין בטלפון, הם ייצרו איתך קשר, בסדר? בסדר, צריך עוד איזה משהו? תרגע, יש לך מים פה? שתי מים, אל תשב פה, או תשב בתוך הרכב, אבל עדיף שתשב שם, בסדר? אל תעמוד מתחת לגשם, יאללה. זה נפל, במקור רוח מטורף, ובאמת קצת לי את החיים. אני מרגיש שאני פה באמת בזכותה ובזכותך. תודה רבה.